הקרן הזה. דקה 19. הכדור הזה מיועד לבוזגלו. מגיע לביתה לשער. ועדיפת טובה של פואן פבלו. כדור טוב. מיכה מעלה את זה. מאמן את ג'ידי, מאמן אותו. אפילו לא אימון. ג'ידי מחכה שהשחקנים ינועו קצת קדימה. היה פה חם מאוד היום, אבל עכשיו כשיורד הערב על באר שבע, נעים. ויבש.